צאים בחג, אתם יודעים, החג הזה זה חג קדוש וטהור. זה לא סתם, יציאת מצרים, אומר הרב הקדוש, אחד מגדולי החסידות, קוראים לו רב מוישה מקוברים, היה ענק שבענקים. הוא אומר, תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים. אם יהודי רוצה להתחיל להיות קדוש, קודם כל לזכור את יציאת מצרים. מה היה במצרים? עם ישראל, בקדושה, וטהורה הגיעו לכזאת דרגה עצומה, מאיפה? מעבדים. מעבדים שפלים, מהאנשים שהיו בשול תחתות, בשול תחתית, מהאנשים שהיו בשפל המדרגה, האנשים שהיו למטה, למטה, ממש בתוך הבוץ, בתוך הביצה, והאנשים האלה הגיעו למעלה, למעלה, לאן? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מה היה כאן? היה כאן איזה משהו מיוחד. מה היה? אז אור החיים הקדוש כותב, הדבר הראשון שהיה להם זה אמונה. ויאמינו באדוני משה עבדו. אמנם עם ישראל היו שקועים בטומאה, עם ישראל עבדו עבודה זרה, עם ישראל היה ביניהם חס וחלילה כל מיני דליטוריה ועניינים של לשון הרע ומחלוקות וכולי. אבל מוריי ורבותיי, אחד הדברים שעם ישראל ניצל, אומר אור החיים הקדוש על הפסוק שמשה רבנו מבקש, ריבונו של עולם, רוצים לעבור את הים, אומר לה השם יתברך, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ועיסאו, מה אתה צועק אליי? דבר אל בני ישראל ועיסאו, אומר אור החיים הקדוש, משה רבנו, עכשיו זה לא הזמן, עכשיו זה לא הזמן לצעוק, עכשיו זה הזמן לראות האמונה שלהם. נכנסים לים או לא נכנסים לים? מה תצעק אליי? תפסיק עם הצעקות, אל תצעק. כנס לעניינים, כנס לים, עכשיו זה הזמן לראות האם נכנסים לים או שלא נכנסים לים. האם יש להם אמונה? האם הולכים משה דבר באמונה שלמה או לא? אתם יודעים, כי עיקר העיקרים זה אמונה. אדם מתחיל את היום באמונה, סיים את היום באמונה, כל החיים של האדם זה הכל אמונה. אתם יודעים, אני תמיד אומר בהרצאות שאדם שותה קפה בבוקר, הקפה בצבע שחור, חלב בצבע לבן, המים חמים, החלב קר, המים רותחים, החלב קר, כן, הסוכר מתוק, הקפה מר. תגידי, מה נסגר איתך צדיק על הבוקר? מה אתה רוצה לשתות? שחור או לבן? מתוק או מר? חם או קר? מה נסגר, ידידי? מה קרה? וואי ורבותיי, התשובה היא יהודי אומר לה, השם יתברך על הבוקר, ריבונו של עולם. לא משנה אם יהיה יום שחור או יום לבן, יום מתוק או יום מר, יום חם או יום קר, העיקר שאתה איתי, שהכל נהיה בדברו, העיקר שאתה איתי בעולם. אם אתה איתי ריבונו של עולם, הכל מסודר, אני חי, אני זורם, אני שמח. יהודי שיודע להאמין להשם, שהכל נהיה בדברו, אתה איתי ריבונו של עולם, אני רגוע ושמח. וזה יסוד, מוריי ורבותיי, יסוד, לא יסוד רגיל, זה נקרא יסוד היסודות, שאדם יודע להשליך את הכל על המלך, אין לי שום בעיה, ואני מסודר, והכל טוב. איזה אבא אחד הלך עם הבן שלו ליער. זאת אומרת, אני רוצה לומר, אחרי שאתה מתנהג, ככה מתנהגים איתך. אם אתה מאמין טוב, תקבל הרבה הרבה השפעות של אמונה. אם יש לך בעיה באמונה, אתה נופל, אתה בעייתי. אבל אם אתה מאמין שהכל טוב, הכל בסדר, ואתה זורם, אתה מגיע לדרגות עילאיות, ואתה שמח בחיים, ואתה מעביר את החיים גם בעולם הזה, וגם בעולם הבא, מצוין, משמח. אינו יודע לשאול, אל תפתח לו. אתם יודעים מה אפשר שאינו יודע לשאול, אל תפתח לו. אדם שלא יודע לשאול שאלות על בורא עולם, בורא עולם לא מחכה שהוא יגיד ברוך אתה השם, אלא הוא רק אומר ברוך את, ברוך את, אפילו לא מסיים דעתה. אומר השם, תראה את הצדיק, תראה את הצדיק, אפילו לא מסיים דעתה. זה אותו יהודי שלא שואל עליי שאלות, שאינו יודע לשאול, פתח לו, תן לו שפע, פתח לו ישועה, פתח לו פרנסה, פתח לו ילדים טובים, פתח לו בריאות, פתח לו שלום בית, פתח לו הכל. זה האדם שלא יודע לשאול שאלות, לא יודע מי אני, מה אני, השם יתברך יודע הכל, הוא גדול, הוא ענק, ואני מסתדר. זה מוריי ורבותיי, נקודה של האמונה, אז לכן ככה להסביר את הדברים. היה איזה אבא אחד שלח עם הבן שלו ביער. אתם יודעים, ביער, הוא נפל אבי ילד, נפל ביער. ביער יש עד, עד. כשבן אדם נופל, עושה, איי, יש כזה עד. כן, יש עד, היה איזה ברסלב אחד, פעם אחת הלך ככה לרב שלו, ואמר לו, כבוד רב, אני רוצה להתחתן. אמר לו, ידידי היקר, אין סתם להתחתן, מה זה להתחתן? לך קודם כל ליער. לך לדבר ביער, דבר עם אלוקים ביער. ואלוקים ביער, אגיד לך אם להתחתן או לא, ואיך להתחתן, מה להתחתן? טוב, הוא ברסלב מתחיל. הלך ליער, אומר, ריבונו של עולם, אמרו לי להתחתן. אבל מה אתם בכלל להתחתן? אז צועקים לו, העד צועק לו, תן, תן, הוא צועק רגע, תן, תן, תן. אבל מה אני אביא לה? וילה, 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 כן. ככה זה עובד, ככה זה עובד, אמרה לי רבותיי. זה, אז הילד נפל ככה ביער, והילד צועק, איי, איי. אז העד יחזיר לו, איי, איי. אז הילד חשב שמישהו מתחיל איתו. אומר, אבא, תראה את הרשע הזה, מתחיל איתי. יא חתיכת רשע. הוא מחזיר לו, רשע, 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 רשע. יא פחדן, תתגלה, תתגלה, אני מכיר אותו, מי דבר איתו? אני סדר דיינים. ועד אבא תפס את רשות הדיבור, ואבא צועק לעד, צדיק! אז העד מחזיר לו, צדיק, איי, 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 אוהבים אותך, אותך, אותך! אומר, אבא, יו, תראה איזה נחמד הוא נהיה. אבא, הוא בא, יפי, מסתכלי, שהכל גדול, זה אחד הדברים. כן, לקיצור, כן, אנחנו מבריחים, חיים מנסים, אני אומר, כן, אז ככה, רבותיי, כמו שהם נכנסים בלי מקווה, והם בוכרים בלי כבס, אני אברך בלי קפה, ככה זה עובד. בקיצור, והם גם גורזינים בלי מכולת. בקיצור, נמשיך הלאה, מוריי ורבותיי. אז מה יצא לנו כאן עכשיו? תהיה לנו, צועק לו, צועק לו וצועק לו. אומר לו, אבא, נזכרתי, אבא, גננת צילה, עליה שלום, לימדה אותנו, שיש דבר שנקרא הד, אבא זה הד? אומר לו, בלי זה לא הד.
זה החיים. קמת בבוקר שמח, קמת בבוקר באמונה, חייכת לעולם, העולם מחייך אליך. חייכת לעולם, העולם מחייך אליך. אבל אם קמת עצוב, וקמת בדיכאון ואמרת, אך, שתפוצץ העולם, שישרפו כולם עוד יום, אין לי כוח, כבר מנען ככה יהיה, עכשיו ישור ויציל. אז אתה צריך להיזהר, להיות תמיד שמח, תמיד בשמחה, כל היום להיות באמונה. לחיות חיים אמיתיים, חיים של אמונה, מוריי ורבותיי, וזה הכוח הגדול של כל המסעד. זה דבר ראשון, ואני לא רוצה להאריך בזה עכשיו. למה? א', כי הייתי פה באשקלון לא מזמן, ודיברתי פחות או יותר על הנקודה הזאת של האמונה וכולי, אבל זה כלל ידוע שצריכים לדעת. מי שיש לו אמונה מצליח, זה עם ישראל נושע. אומר האור החיים הקדוש, דבר אל בני ישראל וישאו. מה אפשר? עכשיו זה לא הזמן, עכשיו זה הזמן לאמונה. עכשיו זה הזמן לראות את האמונה. אתם יודעים, היה זה אחד שהגיע לבית הכנסת. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הגיע לבית הכנסת. הגיע לבית הכנסת, ואתם יודעים, בדרך כלל שמגיע איזה אחד שנראה עם מגבעת וחליפה, אז ישר מתלבשים עליו. איך שמגיע אחד עם מגבעת וחליפה, ישר, בא עוד רבנו, תגיד דברי תורה. ככה זה עובד. יכול להיות שבן אדם לא כזה יודע, כן? יכול להיות שבן אדם סתם גדל בזקן, אתה יודע. זקן של השביתה, משהו גדול עם קסקסים וזה, וחושבים שהוא איזה רב גדול, והבן אדם סתם מסכן, הוא לא רב. יש כאלה, גם שהם רבנים, הם מתביישים לדבר, הוא יודע תורה המון, פשוט הוא מתבייש לדבר. יש הרבה כאלה שיושבים בקהל, הם הרבה יותר חכמים מזה שמדבר, פשוט זה יודע לדבר, וזה לא יודע לדבר, זה הכל, זה הכל. הקדוש ברוך הוא נתן לזה את המתנה של הדיבורים, וככה הוא מזכה את הרבים, וזה לא, זה הכל. כדי מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. הגיע לבית הכנסת שכולם שם מהארצות. מה זה מהארצות? חבל, חבל. אבל אין תורה, לא כלום, שום דבר, לא הלכה, ולא שום דבר. אמר בסדר, אין בעיה, נכנס, איך שנכנס, אין לך, ואין לך להבין יפה, אמרו לו בוא חובות, חבות, תודה, תגיד דברי תורה. אמר להם, איזה דברי תורה, רבותיי, מי אני בכלל ומה אני בכלל, לא יודע, לא מבין. מה זאת אומרת, מה אתה לובש את כל זה? מה, אם אתה לא יודע, של מה אתה לובש את כל זה? מה, אתה לא יודע דברי תורה, אתה עושה צחוק? אז קודם כל, אנשים צריכים לדעת שהמבריחים בכולל, בחורים בישיבה, לא לומדים כל היום בכולל מוסר ומדרשים, כן? לומדים גמרא ופוסקים, כן? זה מה שלומדים. אני הייתי פעם בזה שבת חתן, אז אחד האברכים שם נשמח חתני. נשמח חתני, אז הוא הגיע לבית השני, על ראשו יצא ואברך, אז הוא התבלבל מסכן. אז אחד הבלבנתי אומר, נו, תראה את הלך. אפילו את זה הוא לא יודע, מה הוא עושה כל היום בכולל? זה כאילו עכשיו באים בכולל עם אבי הרננות. רבותיי, א', השעורר שיר, כאילו ככה זה בכולל. תעשה צחוק, נגיד לי מה קרה לך, אתה חושב שהאברכים באמצע הכולל שרים? מאמינים בתורה, עוסקים בתורה כדבעי. וואי ורבותיי, אז הוא הגיע לבית הכנסת. היה שם בבית הכנסת, יושב שם בבית הכנסת, היה שם מגיע, מוריי ורבותיי, דבר דברי תורה. קיצור, לחצו עליו, נעמד, אמר דברי תורה, זה היה שם חול המועד פסח, לפני שלי של פסח. ואז הוא אמר להם, מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים לפני שלי של פסח, לפני שירת הים, ואני אספר לכם מה היה שם. עם ישראל מגיע, בורח מהמצרים. ואחרי שעם ישראל בורח מהמצרים, הם מגיעים לים. הם מגיעים לים, ופתאום הים סוער, ויש גלים, ובולו שואלה, מה עושים? ואז הוא אומר להם, היה שם אחד, קראו לו גרשון בן המנדב. עכשיו החבר'ה צועקים לו, נחשון, נחשון, והוא לא מתייחס. וגרשון הזה אומר, אני אקפוץ, לא אקפוץ, אני אקפוץ, לא אקפוץ. וגרשון בן המנדב הזה מסתפק. כל הקהל, הוא נחשון, נחשון, נחשון. הוא אומר, בוא נעשה, עם הארץ, חבל על הזמן זה. וכולו חרטה ברטה, תראה מה זה, לבוש כאלה כמו את זה. לבוש כמו אחד שעושה מופתים, ואפילו אוטו לא יודע, כן? אוטו מופת, כן? הוא לא יודע, אוטו עושה לי מופת. תראה את זה. בקיצור, מוריי ורבותיי, הוא ממשיך. וגרשון הזה, עד שזז, אני אקפוץ, הוא לא יקפוץ. אני ככה, רבותיי, מתח אותם איזה 10 דקות. גרשון, גרשון. גרשון אומר, אני אקפוץ, אני אקפוץ. גרשון אומר, שמע, מצד אחד היה סוער, והיא תכניסה, שם יתברך אמר שעם ישראל יצא ממצרים, אז נקפוץ, לא נקפוץ. ואז בסוף, גרשון קפץ, והוא גילה שכבר נחשון הקדים אותו וקפץ לפניו. זה מה שהשם יתברך רוצה, קפוץ למים, אל תפחד. אלוקים איתך בכל אשר אתה עושה, לא לדאוג בכלל, כן, כנס העניינים, אל תפחד, אל תדאג. זה מוריי ורבותיי היסוד הגדול של ויאמינו בהשם משה עבדו, המסירות נפש, אומר החיים הקדוש, זה הדבר הראשון שיהודי חייב להראות להשם יתברך, תן לי את הכוח של האמונה, תן לי את הכוח של האמונה, תראה לי שאתה מאמין בי, תראה לי שאתה איתי ביחד. ברגע שמראים מוריי ורבותיי להשם יתברך שאנחנו איתו ביחד, הכל נהיה קליל, הכל נהיה קל, הכל נהיה זורם. אבל מוריי ורבותיי, זה לא מספיק. עם ישראל לא יצא ממצרים סתם ככה. בני ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, והמים להם חומה מימינה ומשמאלם. מידת הדין מקטרגת ריבונו של עולם, עלה לעובדי עבודה זרה, ועלה לעובדי עבודה זרה.
למה לריבונו של עולם נשום מאז? ולא, לא, למה עם ישראל ניצל ממצרים? הרי עלה לעובדה ותעזרה, וגם עלה לעובדה ותעזרה. מה היה שם? מוריי ורבותיי, באמת יש כאן שאלה גדולה. למה עם ישראל ניצל? הרי גם עם ישראל עבד עבד עזרה. לא רק אומות העולם עובדו עבד עזרה, גם עם ישראל. אז מה היה, מה הייתה הנקודה המרכזית? שעם ישראל הצליח לשרוד. אז רב סורוצקי, הנה יש לו ספר שנקרא אוזניים לתורה. הוא אומר שעם ישראל היה נרדף, ואלוקים יבקש את הנרדף. ובגלל שאלוקים מבקש את הנרדף, אז לכן ככה זה היה. זה אומר את זה מי? הרב סורוצקין. ויש מסבירים בגלל מסירות נפש של הבעבור אלייך, והערך מתבוססת בדמייך. מה זה דמייך? דם פסח ודם עילה. אולי בגלל המסירות נפש הזאת, עם ישראל יצא לשרוד. אבל מוריי ורבותיי, אני רוצה לדבר על מה שהפסוק אומר. לדרשות. הפסוק אומר, למה עם ישראל יוצאים ממצרים? עם ישראל יוצאים ממצרים של מטרה אחת, של קבלת התורה. עם ישראל יוצאים ממצרים של דבר אחד. אומר השם יתברך לאברהם אבינו, שמבטיח לו שבברית בין הבתרים ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ עולם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד דן אנוכי. אם תשאל למה אני תורח כל כך הרבה, יציאה גדולה עשיתי עליהם ויש לי עליהם. כי שמעתי שהם רוצים לקבל את התורה. עם ישראל מקבל תורה. מוריי ורבותיי, אומר השם יתברך, אנשים כאלה שמוכנים להגיד נעשה ונשמע, האנשים האלה ודאי אני אעשה להם ניסים ונפלאות. מוריי ורבותיי, ועל זה אני רוצה לדבר, יוצאים ממצרים. אבל יש מטרה, אני אספר לכם מה שאני רוצה לספר לכם. אתם יודעים, אתם כאן נמצאים במושב, מי שכאן במושב, מי שמסביב, אבל אתם יודעים, יש ברוך השם אברכים, רבנים שבאים, כל מקום בעולם. כל מקום בעולם, אני כל לילה מסתובב במקום אחר בארץ, וברוך השם, יש צמאון ויש שיעורי תורה, איפה שאתה לא נמצא, מגיעים אנשים. על המקומות הכי נידחים בעולם, כשאתה מגיע, פתאום מגיעים לך איזה חבר'ה, באים, שיעורי תורה וכו'. הייתי בצפון באיזה חור נידח, אתם יודעים כמה בני תורה, כמה אברכים בחורי ישיבות. בדרום ודאי, קצת, עבודה איזה עולם, העולם ברוך השם, עולם התורה פורח. אבל מה? הקטע של האברכים והבני תורה שנמצאים בישיבות זה מצוין. אבל הקטע של בעלי בתים, אלה שבאים בערב, ויש כאלה שגם זה קשה להם, הוא עייף, גמור, הוא עייף. זה מוריי ורבותיי, אני רוצה לדבר. הרבה אנשים חושבים שרק בן תורה, אחד שעברה, הוא צריך ללמוד תורה. אבל אני מספיק שאני בא, אתה יודע, בן בכלל ערבית, שומע איזה שתי פרקי תהילים, או איזה שתי הלכות וכולי. וחבל, לפעמים אנשים לא יודעים הלכות. היה איזה רב אחד הגיע, היה איזה רב אחד שהגיע. מחולה. היה איזה רב אחד שהגיע, תנאים. שמאלה, שמאלה. הוא רגילה מה עושה, זה לא? אני גם זורם, בסדר גרוע. בבני ברק, אין כאב. חזר, שיהיה להם איזה כאן. חזר, היה איזה אחד, רבותיי. היה איזה אחד, שהגיע לאיזה בית הכנסת. הוא רואה שם, רבותיי, כל הבית הכנסת בלטות. חבר'ה, עמי ארצות, מה זה עמי ארצות? יש להם אייקים של נוף כפו, בלטות. חבר'ה, אתה יודע, תקווי. טוב, הוא אמר, אני חייב להגיד להם שילמדו הלכות. חבר'ה, לא יודעים הלכה. אז הוא התחיל לדבר איתם, חייב להגיד להם, רבותיי, שתי מילים. כדאי מאוד ללמוד הלכה. הוא רצה להעליב אותם, הלימוד הלכה, ואמר להם, רבותיי, כדאי ללמוד הלכה, תדעו לכם, ההלכה זה מאוד מענה גם, אדם שלומד הלכה ויודע, זה כיף, זה טוב. ואמר להם, רבותיי, אדם שלומד למשל הלכות אחרי התפילה, אדם שלומד אחרי התפילה הלכות, תדעו לכם, הלכות אחרי התפילה זה כמו בירה אחרי חמין. פגשנו את אחד אחרי 15 שנה, אמר לו, כבוד הרב, אתה חיזקת אותי חבל הזמן. לפני 15 שנה, אמר לו, מה חיזקתי אותך? אומר, אתה אמרת שאדם שלומד הלכות אחרי התפילה זה כמו אדם ששותה בירה אחרי חמין. אמר לו, נו, אז אתה למדת הלכות אחרי התפילה 15 שנה? אומר לו, אני כבר 15 שנה שותה בירה אחרי חמין, כבוד הרב. זה חבל, אז מה? במיוחד. נטול השכלה בכלל, בור ועם הארץ. זה מה שהבנת, תגיד לי. אומר הרבי קוצק, נמשל כבהמות נדמו. אומר, אדם שלא מבין את הנמשל, זה באמת בהמות נדמו, כן? הוא הבין את המשל, הוא לא הבין את הנמשל. הלו, מה עם תורה? מה עם תורה? מוריי ורבותיי, שאדם ידע קצת מה זה תורה, האדם משתנה. אדם מתחיל לבוא לשיעורי תורה, האדם הזה משתנה. אספר לכם סיפור שהיה אצלנו בקריית הרצוג, והנה גם בבני ברק. עיר התורה, החסידות והצפיפות, אתם יודעים, בני ברק, כולם ביחד. בבני ברק אין סתם אוויר שמסתובב, אין. זה הולך בכביש גיאה, והתימנים לוקחים את זה בראש העין. אין אוויר שמגיע בדרך כלל לבני ברק, ככה מסתובב. זה עובר מגיאה, ראש העין. אנחנו חיים מהוונטות של המקוואות של הגברים, וזה ככה אנחנו בדרך כלל, מזה אנחנו נושבים פחות או יותר. בני מוריי ורבותיי, הסיפור שהיה לפני שנים עם מרן הרב עובדיה בבני ברק. הרב עובדיה, אתם יודעים, כל לילה לומד עד מאוחר. שלוש בלילה, שלוש וחצי לומד עד מאוחר. אתה מספר על החברותה שלו. אתם יודעים מי הכי הרבה בחר? יותר מהילדים אפילו. החברותה של הרב עובדיה. הרב שיטרית הזה,
כמה יש לך איתו? הוא אומר, היינו עושים סדרים של 6 שעות, 6 שעות. 6 שעות סדר א', 6 שעות סדר ב', וגם עד הלילה. הוא מספר שיטריד, אני ישבתי איתו בשבעה של הרב עובדיה באיזה כנס. הוא מספר, הוא אומר שהיה מגיע לפעמים 3 בלילה, והיינו באמצע סוגיה. הוא אומר, והרב כמו נער, צעיר. הרב ב-16 כמו נער, צעיר. רבותיי, הרב בגיל שלו, לפעמים אני מגיע לשיעורי תורה, אנשים 20 שנה פחות מהרב, רק רואה את הרב, מזרח, מהיר, למעלה. נרדם וישן כמו חוני המעגל. לך תעיר אותו, חביבי. לא קם. יש אחד מת פעם קליני באמצע הרצאה. ההוא סופר את הנשמות שבאלה בו, אלו נשמע. רבותיי, הרב בגיל 90, כמו אריה, גיל 16, אריה, לומד כמו נער. עכשיו, שיטרית מסכן, 3 בלילה כבר. סורי כבר, טאק, כמו שנייה נופל. מה הרב עובדיה עושה? תראו מה זה בן אדם לחברו גם. הוא היה אומר, טוב, מספיק לו, היה סוגר את הספרים. היה שם פיג'אמה. סוגר את אורן, נכנס לחדר. איך לישון? שיטרית היה עושה. הוא אומר, יום אחד התעקפתי שם, דיברתי עם איזה מישהו בחוץ שהיה איזה משהו בחנייה, הייתה איזה בעיה. הוא אומר, אני רואה אחרי 10 דקות, האור נדלק, והרב חזר עם החליפה בחזרה, ממשיך ללמוד. ריבונו של עולם, איזה כוח היה ליהודי הזה, איזה עוצמה, איזה אהבת תורה. וכל לילה כפה היה לומד, כל לילה, בלי הפסקה. הרב יצחק יוסף מספר שהרב עובדיה מתקשר אליו בשעה 1-2 בלילה, הוא היה פוחד לענות לו אחרי 4 צלצולים. למה? הרב עובדיה שואל אותו, מה אתה ישן? מה, אתה ישן? כאילו, מה, לא? מה, ששתיים בלילה? מה אני אעשה בעצמו ציבורי? הוא אומר, מה, אתה ישן? לא, לא, אבל ישן, לא, אני ער, אני עוד חי, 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 אני כאן, הכל בסדר. איזה כוח של התמדה. ביום 5 בלילה, שהרב היה יותר צעיר, כל לילה למשמר. למה? לא שהרב היה בעד זה, זה לא כדאי לעשות את זה, כי מי שעושה את זה כל הלילה, למחרת הולך כמו חוטיים, זה לא טוב. בגלל שהייתה לרב עובדיה אז קבלת קהל. בבוקר הייתה לרב קבלת קהל, הרב היה מקבל קהל. רבותיי, הרב היה מקבל קהל. ושאלות, שאלות בהלכה, שאלות בהנהגה, שאלות בהשקפה. זה היה בבוקר ביום שישי, מ-10 עד 12 או מ-8 עד 10, אז הרב לא רצה שיהיה ביטול תורה, אז את השעות האלה הוא כבר השלים בלילה. שלא יהיה ביטול תורה בבוקר, את השעות האלה הוא כבר השלים בלילה. הנה מוריי ורבותיי, בסוף מביאים לו שמות למחד. דרך אגב, באמצע הרב היה נרדם. באמצע הרב למד כל הלילה. אז בין גברה לגברה, עד שהיה נכנס הבא, הרב היה נרדם. עכשיו, איך מהירים את הרב עובדיה? יש לך מה מסעיר את הרב עובדיה? אני פעם דיברתי עם הרב משה יוסף, שהוא היה מהיר את הרב עובדיה. אמרתי, איך הרגשה להעיר את הרב עובדיה? הוא אומר, אני מרגיש שאני מהיר את כל האטלס. כאילו, אתה קם בבוקר, אתה מהיר את זה שמחזיק את האטלס, זה מחזיק את כל העולם, אמר הרב עובדיה. אמר לו, מוריי ורבותיי, הוא אמר לו, תגיד לי רגע, איך נעיר את הרב? איך הגבאים יעירו את הרב? לא נעים. הרב נרדם באמצע, לא נעים, הרב, תחילה, הרב, לא נעים. מה הם היו עושים? תראו מה זה. אחד היה שואל את השני שאלה בהלכה, בטעות. תגיד לי רגע, עוף בחלב, זה דאורייתא או לא דאורייתא? פתאום הרב יקר. מה בארצות? מה דאורייתא? זה דרבנן, בשולחן ערוך, סימן מי זין. כבוד הרב, תרגע, תרגע, זה רק שעון קוקייה, כבוד הרב. תרגע, זה רק שעון מורה, כבוד הרב, זה לא באמת. תגיד רגע, הלכות בוקסה זה מסיבה שהיא נותחת? מה פתאום? זה מישהו חבר, תרגע הרב. זה בסך הכל השעון קוקייה. סוף, נגמר מוריי ורבותיי, נגמר הקבלת קהל, מגיע שמות לברכה. אספר לכם סיפור אמיתי מקריית ארצות. טוב, משה בן פלורה, רפואה שלמה. בדיה בת מסעודה, הצלחה וחיים. מולוק בתותי, שהנכדים יחזרו מפרס לארץ. חתונג'ן בת ג'נג'ן, שהחברים של היחידים גם יחזרו גם. סמובר בת מנובר, כל מיני שמות כאלה, אתה יודע, שאתה אומר את השמות, עובר לך שיניים. פתאום הרב הגיע, פלורה בת פלפורה, שלום בית. שמות כמובן בדויים, כן? פתאום הרב ישר רגע, מה? פלורה הזאת תהיה לה שלום בית? אומר לרב, לא, כנראה, היא כותבת שלא. אני רוצה שתקראו לה לפה. הרב, היא גרה בבני ברק, תקראו לה לכאן. התקשרו אליה, יום שישי. מדברים מהלשכה של הרב עובדיה, מרן רוצה לראות אתכם, ביום ראשון תגיעו. איזה התרגשות, היא באה עם סקטים, מה חבל לך? אבל הרב מדבר, הרב קורא, מי לא בא? הנה מוריי ורבותיי, מגיעה ללשכה של הרב, הרב אומר לה, גברת, אני ראיתי בפתק שהשלום לא שורר בביתך. ככה ראיתי בפתק. אומרת לגבוד הרב, כן, כמו שראית, ככה היה, אמת. נעשתה טובה הזו בישראל, אתה צודק, אמת, נכון הדבר. אמר לה, למה אין לה שלום בית? היא אומרת, כבוד הרב, אתה מכיר את אבו מאזן?
נבוכדנצר, אחשוורוש, המן, כורש, ארתשסתא, גרדל. שימו אותם בכף אחת ואת בעלי הרשע בכף שנייה, לוקח את כולם הרשע מרושע הזה. זה רשע, זה הנקניק הזה, ככה יומר איתך, כלל את הרב, איזה רשע זה, מה הוא עושה לי? נבלה, אז כללות, מי שברך, זכות אבות, זה בגלל אמא שלו, ואם אמא שלו, זכות אבות. הרב אמר לה, אבל את אוהבת את הרשע הזה? זאת אומרת, אני חולה על הרשע הזה. זה הרשע הפשוט שלי. לא, חולה בלי הרשע הזה. שיש אהבה אפשר לתקן, תדעו לכם כלל. שיש בעיות בשלום בית, רב שמטפל בשלום בית, לפני כל הבלגן. את אוהבת אותו? הרב, איך אני יכולה לאהוב בן אדם שמדייק אליי ככה? טוב, אז היא אוהבת אותו. אתה אוהב אותה? הרב, לא יודע אם אני אוהב אותו או לא. אז הוא אוהב אותה. כן, שלום בית תמיד יש בעיות, אין מה לעשות. אבל כשיש אהבה, אפשר לפתור הכל. ברגע שאין אהבה, פה צריכים עבודה רצינית. בדרך כלל יש כעס, אז לכן זה נראה שאין אהבה. אבל יש אהבה. כן, לכן צריכים לדעת לפתור. כל אחד עובר, כולם עוברים. היה איזה שדרן אחד רצה לעשות סקר על שלום בית. הוא התקשר, כולם סובלים, זה מאשתו, זה בחמתו. שלום, לאן הגעתי? אמר לו, אדם. אומר, יפה, אדם, משתרח קוראים לה, אומר, חווה. אומר, יפה, תגיד לי גם שההנחה שאצלכם בבית. אומר, כן, החמתי הגיע עכשיו, אתה חותם לי במשימה רבה, בגלל. הלאה, המשיך, טלפון הבא, שלום, לאן הגעתי? דוביק. דוביק, שלום עליכם, אתה נשוי, כן. כמה זמן? כמו 30 שנה. אומר, יפה, אותך אני מחפש. הרי אדם סכם, 30 שנות נישואים במילה אחת. אמר לו, נהדר. אמר לו, בשתי מילים? אמר לו, אשתי לילי. כאילו, זה השתי מילים שאמר לו. לא כולם מלדיקים את מה שזה, זה היה אחד. אחד הלך ברחוב עם אשתו, אומר לה, אשתי, תעשי רגע סיבוב אחד. הסתובבה, אומרת לו, מה קרה לך? אומר, לא יודע, אצל אשתו של לוט זה עבד, לא יודע למה אצל זה לא עובד, כן? אצל זה חבל על הזמן, זה עבד יפה, עם המלח, לא יודע, כנראה שלך איזה חסינות למלח. רבותיי, מעבירים אותה הלאה, לא קרה שום דבר. אמר לה, את רוצה שלום בית? אומרת הרב, הלוואי. הלוואי! אמר לה, את יודעת להכין עוגה? אמרת לו, כבוד הרב, אני אלופה בעוגות. אלופה! אמר לה, טוב. איזה עוגה את יודעת להכין? היא אומרת לו, אני יודעת להכין עוגת קוקוס. לא מצוין, זה הסגולה של שלום בית. את לוקחת עוגת קוקוס, תעשי לו פה שאת יודעת, תעשי לו את זה גבוה, כמה קומות. כמו הקוגל של ויז'ניץ. ראיתם פעם את הקוגל של ויז'ניץ, איזה גובה? זה נראה כמו השטריימל של האדמו"ר. יודעים מה זה שטריימל, כן? הכובע הזה עם השערות של החסידים. אתם יודעים איך עושים את זה? באים למקווה, ביום שישי, של הגברים שיש בעלי שערות, לוקחים כיפה עם גלגלים, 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 גלגלים. זה רק כזה דבר כזה. רבותיי, שימו לב טוב. זה יקר מאוד הכובע הזה, לא סתם, באלפים עולה. זה משהו מיוחד, שזה עניין גדול להביע חסידות. שהגויים היו זורקים על עם ישראל בגלויות, זורקים עליהם כל מיני עשבים ומבזים אותם, ועשבים עליהם כל מיני כתרים של העלים על הראש. אז אחד מגדולי החסידות אמר, ומה שהם רצו לבזות אותנו, אנחנו נראה להם שעם ישראל חי וקיים, וזה יהיה הבגד החגיגי לכבוד שבת ויום טוב. לכן הולכים ככה עם השועלים האלה. עבודה היא ממשיכה. בקיצור, היא הלכה לבית, רבותיי, הכינה קוקוס. מה זה קוקוס? עכשיו תראו מה זה דור של פעם, כן? זה עבד. בעלה מגיע הביתה, אומר שבעלך מגיע הביתה, את פותחת לו את הדלת עם העוגה. עם הריח, טוב ככה. והוא רוצה את העוגה הרי, מסתומן, בן אדם אחרי עבודה רוצה לתקוף, רוצה לקרנף, נכון, אנשים אחרי עבודה, אתה יודע, עומד מול הכבש, הכבש מתחנן, תשאיר לי משהו לתחיית המתים, אני רוצה לרדת בסיאנס, אין סיאנס, לא פה, פרק אותו מחל יקר. השבר רעב אחרי עבודה, רוצה לקרנף, תגידו לו, אתה רוצה את זה? אני מחכן, תגידו לו, לך מיד לשיעור תורה. לך לשיעור תורה, תחזור מהשיעור תורה, אחרי זה ניתן לך את העוגה. לכן אני אומר לכם, זה דור של פעם, זה עבד. בעלה חוזר הביתה. מכירים את זה שכבר במדרגות. אצלנו בבני ברק, מכינים בתרגם אצלכם, מכינים חלות כבר ביום חמישי. הרבה עקרות בית. אתה עולה במדרגות, אתה יודע, לכיוון הדלתות, אתה עולה, אתה יודע. אפשר לראות ברכת המזון רק מהריח. משהו מיוחד, הקישקה צועק, גבעת, גבעת, משהו מיוחד. רבותיי, הוא הולך אחרי הריח של עוגת קוקוס. היא פותחת לו את הדלת עם העוגה, הוא היה בטוח תעשה לו סופרייז לפנים, כי הם לא מסתדרים. ואז היא אומרת לו, אל תפחד, אתה רוצה את זה? לך מיד לשיעור תורה. סיבו, מיד, מיד, מיד לשיעור תורה. רבותיי, זה דור של פעם, זה עבד. אם זה היה בדור שלנו, אני צריך את העוגות שלכם מכוערת, עם הפלול שלך בידיים, הידיים העקומות שלך. יש לי כאן מאפיית הצבי, איילה, יעלה, בואי לגני, אני צריך אותך?
אבל זה דור של פעם. בשביל ההוגה היה מוכן, הלך לשיעור תורה. חזר, העמיד לו את ההוגה, וכך היה מונה אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, אחת לשלוש, אחת לארבע, אחת לחמש, אחת לשש, קרנף את ההוגה. למחרת עוד הפעם. רבותיי, אחרי שבועיים, הבן אדם הולך שיעורי תורה. מרן הרב עובדיה מתקשר לבית. אומר לה, שלום גברת פלורה, שלום עליי. השלום בית חזר לבית? אומרת כבוד הרב, לא רק אצלי. אני פרסמתי את הסגולה בכל השכונה. כבוד הרב, אין להשיג אצלנו קוקוס. מייבאים עכשיו קוף מאפריקה, אין! אמר לה עובדיה, איזה קוקוס? באמת נקודה, אבל סגולה של הקוקוס. סגולה לשום בית, זה הקוקוס. אמר לך, חתיכת ראש קוקוס. זה לא הקוקוס. זה כל זה, היחידים זה לשלוח את בעלך לאן? בשיעור תורה, זה הכל. בעלך הלך לתורה. מוריי ורבותיי, כאן תמונה פה הישועה. בן אדם בלי תורה, הרב שח אמר פעם, וזה בעצם יסוד בגמרא, פסרת קילישים ודפלה, מדומרת הגמרא, תראה יצר הרעה, בראתי לו. תורה התבלין. מה התבלין של היצר הרע? רק תורה. בן אדם יקרא זוהר, יקרא תהילים, מה זה יקפוץ באוויר, יעשה תפילות, ראש שנה, איצ'י קדן, מה שלא יעשה. אם האדם לא לומד תורה, ולא משנה אם זה אברך או בא לבד, אם אתה לא מגיע לשיעור תורה, היצר שלך קופץ, חביבי, בוער באש. הרב שח אומר, שהיה איזה שוטר אחד, הוא ממשיל את זה, שהיה איזה שוטר אחד, הלך בחור, פתאום בא אליו איזה בן אדם אחד, לא נורמלי, תפס תמרור, פאק, דפק לו בראש לשוטר. זה השוטר, ראה כוכבים, פנית תפילת ערבית, הלך לבית משפט. תבע את הבחורצ'י כזה, בכמה? אומר השופט, אני רוצה לראות. תפע אותו בכמה זה, כמה שנות מאסר, וגם קלאס. השופט אומר לה, תוקף, מה יש לו להגיד להגנתך? אומר לו, אדוני הפרופסור, אדוני השופט, סליחה, יש לי פה דף מהפסיכיאטר שאני לא נורמלי, יש לי תואר BA ראשי דבות בוגר אברבנאל ואני שרוט על כל הראש שנים על גבי שנים ושלחתי פסיכיאטרים לפסיכיאטרים מרוב הסריטה, עומק של הסריטה בנקודה המרכזית של הג'ננה אז אני אחד הרציניים ביותר, הייתי פעם ראש שיבת פרדסיה או מדברים עליה עכשיו גם בגיע אני אחד הרציניים התותחים בבית הנשיות ולכן דפקתי לשוטר את זה מתוקף הנסיבות. שופט אומר, בינג'ה, תמיד אני רוצה לראות. אני רוצה לראות. רבותיי, הוא מראה לו את זה, והשופט אומר לו, אני גוזר אליך שנתיים מאסר על תקיפת שוטר. הוא אומר, מה אני עשיתי? אני שואל, מה עשיתי? שנתיים מאסר על תקיפת שוטר. אומר לו, אבל אני מסביר לך שאני פסיכיאטרי. אומר, אבל כתוב למטה בדף, שאם אתה לוקח את הכדורים, אתה חוזר להיות כאחד האדם. אז בעצם אתה עכשיו נכנס לכלא, לא בגלל שתקפת את השוטר, אלא בגלל מה? בגלל שלא לקחת את הכדורי. וואי ורבותיי, אומר הרב שחר, יגיע אדם למעלה למעלה לשמיים, יגידו לו, צדיק, מה זה כל העבירות האלה? תגיד לי, מה ראית בסמארטפון? היום אנשים עם הסמארטפונים רבותיי, בני 60 ככה, מוכיח לעצמו. רבותיי, יש היום אנשים בני 80 בפייסבוק. הוא על רטט. אוטוטו מצב שקט. ואשתו לא ידעו עם שלוש גרונות, היא עושה אפצ'י, נופל האף. והם בפייסבוק. מה אתה עושה בפייסבוק, זקן? אין לו תורה, מה אתה רוצה בו? הוא עולה למעלה, רבותיי, איך אמר רבי דלוי? אם חטאי יריחו בם שכניי. אם השכנים שלי יריחו איזה עבירות אני עושה. היו בורחים מגבולי. יש אנשים מבוגרים, הוא סבא לנכדים, אם רק הנכד שלו היה רואה איפה סבא מסתכל, סבא סבבה. רבותיי, האדם יעלה למעלה ואיזה בושה, יראו לו כל מה שמסתכל באינטרנט. והבן אדם הלך ברחוב, אתה יודע, כמו וישר, טק, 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 פותח את החלון, הבית ושעיניך, מי נתן כל אלה? גם קליפות לעפעפיך. יעלה האדם למעלה, ואז מגיע המלאך, סמי, שמעתם על סמי? עם שפם. מלא עיניים, מלאך המוות. ואז הבן אדם יגיד, חבר'ה, תשחררו אותי, היה לי יצר רע. מה אני יכול לעשות? זה היה דור קשה, אינטרנט, יצר רע, מה אני יכול לעשות? יגידו לו, אתה צודק, היה יצר רע.
אבל בראתי יצר הרע, בראתי לו תרופה, תורת אבלים. למה לא למד את התורה? למה תורה לא למדת? אם היית לומד תורה, היצר הרע היה מתקטן מאוד מאוד, היה יורד. רבותיי, והתורה יש לה כוח להפוך מעל הטבע, התורה משברת צלעים, מפרק גדרים. תורה יש לה כוח להפוך את הבן אדם מעל הטבע, מעל הטבע לגמרי. זה האדם שלומד תורה. סתם דוגמה, תראו את האברכים. כמה אברכים מביא אחרי? אתם יודעים כמה מביא אחרי אברך? 1,500 שקל. אם הוא עושה דעני דיבור, זה 1,600. אם הוא עושה מבחן, זה 1,700. אם הוא נכנס לשירותים, מקבל וחליפה מחמיר, זה 2,000. אברך שמביא 2,000 זה אברך הייטק. בא לכולן דיג של ספונט וקלסר מאור. זה האברך! רבותיי, זה נקרא אברך. אבל תדע לך, ידידי היקר, איך הוא חי? מלא ילדים יש לו. כל האברכים שלהם מלא ילדים. אצל החילונים, שביעים ילדים, זה הכל לפי המשכורת. זה הכל מתוכנן הרי. הוא בא לאשתו, אומר, ברוך השם יש עלייה, אפשר להביא בינתיים אצבע. לאט לאט, דבר על הציפורן, לאט לאט שיניים, ישו, לאט לאט. אצלנו בבני ברק, כל שנה ילד. או בעגלה, או בזמן קריב. חושש עגלה, או בקרוב. אני יש לי רב בירושלים של 22 ילדים. הוא קם בבוקר, דופק על השולחן, רבותיי, מניין ראשון ב-6 במטבח. מניין שני בחדר של רודי, קורבנות ברבע ל-8, והוא רושם במודעה, נא לא להביא ילדים. יספר, שמלא! זה כמה ילדים. וכל ילד קרנף. כל ילד חסיד, גור, קרנף. מה זה, קוגל מגיל קטן, לוקשים קוגל, ומעמיסים עליהם קוגל, קרנף. הוא רוקד שם בפרנצ'ס, הפרנצ'ס מת. איך הם חיים? מה אתה חושב שהם לא אוכלים? בטני חרמת חיטים סוגה בשושנים, תעיד עליהם שאוכלים גם אוכלים? רבותיי, אין אנשים שנהנים יותר בעולם הזה גם מאברכים. איך? 1,500 שקל בחודש. 2,000? גג, 2,000. ואם אשתו עובדת עוד איזה עבודה, בוא נגיד ביחד 5,000, איפה ההוצאות? ילדים, ים בילדים? משכנתה. והמשכנתה? מה התשובה רבותיי? מה התשובה? מעל הטבע. מעל הטבע. היה סיבור בקצרה עם החזון איש. שמעת על החזון איש? היה איזה אחד. מגיל 42, היה לו איזה 18 ילדים. אברך! הגיע הזמן, צריך לתת את הבת שלו. אמר לו, חזון איש, בוא דבר, אני חייב לתת את הבת שלי. אבל רוצים על החתן 60,000 דולר. אתם יודעים, כשרוצים חתן טוב, צריכים לשלם. אתה יכול לקחת איזה 3-4 מעודפים. אבל, איזה... זה לא, אנחנו לא אוהבים את זה, דרך אגב, כן? זה לא חשוב שאני בעד הדבר הזה, שהם משלמים כסף וזה וזה. גם הרב מזוז, הוא נגד זה, חבל על הזמן. הוא אומר, זה נקרא, עושים סחר בבנות ישראל. אוי ואבוי, מה זה שתי יותר? אבל הכוונה רוצים, תשמע, הוא אברך, אז שיהיה לו כסף, ואיך הוא יתחיל את החיים, תן לו איזה משהו מקדמה. לכן אצל אשכנזים עושים וורט. מה זה וורט? שבים אבא של החתן? עם אבא של הכלה, כמה אתה נותן, כמה אתה נותן. זה יום של התקפת לב שההורים מקבלים בדרך כלל אירוע מוחי. יש כאלה מקבלים את האירוע בתוך האירוע, כל עדה לפי הסגנון שלה. של אשכנזים מביאים הרבה כסף. זה הספרדים, הבן שואל את האבא, מה תיתן לי, אומר לך את ברכותיי ואת יחוליי. ויש לך גם ארגז בפלי מחסדי נעמי, אתה יכול לקראת בשמחה רבה, יש לך עוד יומיים לתאריך, וכיף, גם לא צריך להחזיר את הבפלי. עבודיי, כל אחד לפי התקציב, סלעי חשמליות, מלונה, אתה יודע, לפי עניין. נמרואי ורבותיי, יא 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 הציעו לו חתן מפונוביץ', משהו אחד, מחמיר. שפיץ. שפיץ. לא מטלטל ביום חול. לא אוכל תפוח עם בלטלח. חבל על הזמן. בפסח הוא לא פותח את החלון, שם הספרדים מלמטה הכין אורז. שולי כאן אסריח של אורז לבית, חס וחלילה. אין טרחצן, מאפצן, קרחצן. אחד כזה צדיק. שאפילו את הבפלות הוא מעשר. רבותיי, אבל רוצים 60,000 דולר, הוא בא לחזון איש. אמר לו, כבוד הרב, החתן פגז. פגז! אבל רוצים עליו 60,000 דולר, כבוד הרב. ואני ברוך שם אברי, חי טוב, אבל אין לי 60,000 דולר. אני חי, מה היה נגיד? כל 20 שקל שמגיע, אני שואל אותו, מניין באת? לאן אתה הולך? לפני מי אתה? עתיד ייתן דין וחשבון למכולת, לבנק, למשכנתה. ככה חיים, חיים, חיים טוב. רבותיי, מה הוא לא חזון איש? במה כבודו עוסק?
אמר לו, אני, יש לי, וגם, היה לי כל, אני בכל, כל החיים, אברך, בן תורה, לומד מהבוקר עד הערב, דוד. כל בסדר. מה לך, זה לי, שאתה לומד מהבוקר עד הערב? אם אתה לומד מהבוקר עד הערב, אם אתה לומד מהבוקר עד הערב, באמת, לך על זה. יהיה לך כסף, יהיה לך 60,000 דולר, מתי עבור? אמרנו עוד חודש. אמר, יהיה לך עבור. רבותיי, בן אדם אמר להם, אני מוכן, עשו פגישה של הבחור והבחורה, אתם יודעים, אצלנו זה הכל קדוש, כן? זה לא כמו אצל החילונים. שהוא החתן, הוא גם השטחן, הוא מלאך המוות, ושחט לשוחט, ניקל לגדיד, דאכל לשומרה. אצלנו זה קדוש! יש שטחן ושטחנית, הבחור לא רואה את הבחורה לפני. הוא בא על עיוור. אם הוא נבעל, נבעל. יד אחת הגיעה לפגישה המכוערת כמו הלילה. לא רצה לפגוע בה כמובן החתן. אז פתאום נשפך עליה קולה. זאת אומרת, יו, איך אני נראית? הוא אומר, ועוד נשפך עליה קולה. בהתחלה הוא כן רצה אותה, הוא ראה אותה מרחוק. אז היא אמרו לה, אבל בהתחלה רצית אותי. הוא אומר לה, את יפה מרחוק, אבל רחוק מאוד מיפה. רבותיי, העסק ככה, אך. יושבים בפגישה, ככה זה אצלנו. כל הדין, הוא שואל את הבחורה, איך קוראים לך? הוא אומר, אני קוראים לי בת-קה. כאילו בת-יה, היא לא רוצה להגיד שם השם, היא אומרת בת-קה. ואתה אומר, אני אליקקו, כאילו אליהו גם. אולי את רוצה שיקח, אולי שתיקה, כאילו שתייה, היא אומרת, לא, אני מעדיפה פלק אל, אני לא רוצה להגיד אל. צדיקים, חבל על הזמן. בחורה טובה עם זקן, חבל על הזמן. יושבים רבותיי בקדושה וככה מקימים בתי, פגישה ראשונה, שנייה שלישית זהו, וורט, ככה זה זהו, אצל החילונים, 7 שנים! תשמע, אני צריך להכיר אותה. אחרי 7 שנים תרדים, אחרי חודשיים. ברבנות. פה, אין מה לריב. מה אתה ריב? אתה לא מכיר אותה בכלל. כולל, בית, בית, כולל. מה שלום עליכם, ממשיך הלאה, צוחק. רבותיי, פגישה ראשונה עשו החבר'ה, בתור הסיפור, היה קליק. פגישה שנייה, אגוזי, שלישית, כיף כיף, סגור. חזוני שאמר לו, לך את זה, יהיה לך כסף. אמר לו, כבדרה, 60,000 דולר, יהיה לך, אל תפחד, זונדל, יהיה לך. שבוע לפני הוורט, אשתו שואלת אותו, זונדל, מה אתה מתכוון להגיש על השולחן? באים אורחים, יש לה כסף לכיבוד? לכיבוד. אומר לה, שמעתי שיש בקופיקס אייס קפה ביחד עם עוגיות. כאילו, הכל כלול כאילו. חבל גם עוגיות וגם קפה. מבצע! אומר, אתה תגיד, אתה נורמלי? 60,000 דולר, התחייבת. אין לך עוגיות. תגיד, אתה נורמלי, החונדול? אין לך עוגיות. תגיד לי, מה אתה עושה? אמר לה, אופה, את כופרת מדברי החזון איש? אין לך מונת חכמים, קיצור, רבותיי, נדלק. נדלק, התחיל לעשות הפגנה בבית, התחיל לשרוף טיטולים, זורק פחים, בשלטון, אין לך מונת חכמים, זורק, בלגן. איזה בלגן, וואי, וואי. אש, אש. מה קרה? מה? אין לך מונת חכמים, תתביישי לך. טרחצן, מרצן, כדי טרחצן, ואמרו, אמרו, הטרחצן. מה שהוא עשה שם, תוך כדי, סיפור אמיתי, תוך כדי שהם מדברים, טלפון. סיפור אמיתי, אני פשוט עושה אותו חי. הוא מדבר, שלום, פתאום מישהי בקו מדברת באנגלית, Hello, I'm speaking in Los Angeles. עכשיו הוא אברך, הוא לא יודע האנגלית, הוא אומר לה, כן, מה נפקא מינה? הוא אומר לה בערבית. לוק זונדל, ככה אומרת לו, תסתכל זונדל. יש לך דודה של אמא שלך, נפטרה היום בבית אבות בלוס אנג'לס. היא הייתה בגיל 114 ו4 חודשים. היא סבלה מאוד בשנה האחרונה, היא רצתה להתחתן. בגיל 114. פשוט ההורים שלנו לא הסכימו. נראה איזה מסר מה ששמע עם הכנס שלא רצו. והיא השאירה גם ירושה. וגם אתה, זונדל זוכמיר היקר, חלק מהירושה. הוא שואל אותה, אסקיוז מי ליידי. How much money? היא אומרת לו, אופה, אתה יודע אנגלית? הוא אומר לה, בכסף גם בוכרית, אני יודע. אם זה כסף, הכל מצוין. וואי, רבותיי, יא, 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 היא אומרת לו,
IC אני רואה, מסתכל את רבותיי, אומרת לו, לא הרבה, אתה בסגע שאת אשר בשרה רחוק, ג'אסט רק 60 אלף דולר. בדיוק. בדיוק. רבותיי, הוא לקח את השמורפרת, התחיל לצעוק, יש, ברוך דיין האמת. הוא בא להלוויה עם דרבוקה, יושב בסדר, יול. איך לקח אותה בזמן? עושה השלחה, הוא פותח את ידיך, לוקח את זקניך, מסביע את אבריכיך, מחתן את בנותיך, כל השעולה ואיזה ישועות, לקח אותה למעלה. יש אמונה. והתחתן ברוך השם. מהכירות של ההשכרה לקח לכיוון שם? אה? מהכירות של ההשכרה לקח לכיוון שם? אני לא חשבתי, אני אשפץ את זה בהרצאה הבאה. רבותיי, אחרי שנתיים, הוא היה צריך לתן עוד בת. הוא בא לחזוני שכבוד הרב, אני חייב שתהרוג עוד איזה מישהו. הוא אמר לו, חס ושולם, מה אתה מדבר? אמר לו, רב, יש לי עוד בת לחתן. אמר לו, עזוב שטויות. במה כבודו עוסק? אמר לו, אני הייתי אז אברך, היום אני עושה קצת הסעות, וגם עובד בכל, אבל גם הסעות, וגם, אתה יודע, קצת כותב סתם, וגם, אתה יודע, קומבינות בחור אופניים חשמליות במיאמי, סוכה בזה, אברכים עושים כל מיני קומבינות כאלה יפים. אמר לו, חזון איש, אז היית אברך נטו. חיית מעל הטבע, חיית בכוח של התורה. התורה דאגה לך. היום אתה גם לא מתורה, זה יפה, אבל זה לא נטו. אז היית חי נגד הטבע. והאריז"ל כותב שאדם חי נגד הטבע, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו מעל הטבע. אבל עכשיו זה בטבע, אתה רוצה כך סכין תהרוג מישהי לבד, אני כבר לא יכול לעזור לך בטבע. אין אומרי ורבותיי. מה הכוח של התורה? איזה כוח. איזה כוח אדיר ורב יש לתורה. ורק התורה יכולה לשנות לבן אדם, רבותיי. היה איזה אחד, קודש קודשים, קראו לו רב הרצי מן הדבורנה. שמעתם עליו אחד האדמו"רים של הדבורנה. רוב ככל הגמונה לדבורנה הייתה להם רוח הקודש. עוד שבע ילדים כבר הייתה להם רוח הקודש. ענקים בתורה אווירת שמיים, משהו. רב הרצי מן הדבורנה אמר וורד שאני חייב להגיד לכם. אנחנו קוראים כל יום בתפילה, כל השונה הלכות, בכל יום. פתר לו שבן אדם שאמר הליכות עולם, לא אל תקרא הליכות, אלא הלכות. אז תגיד ישר הלכות. מה אפשר, אל תקרא הליכות? למה אצל הדתיים הכל ככה? אל תקרא, למה? תגיד ישר. שנאמר, הלכות עולם לא, אל תקריא הליכות, מה? אלא אומר רב הרצי מן הדבורנה, היה זה אחד חזר בתשובה, אש. אתם יודעים, יש הרבה בעלי תשובה, חוזר אש. גדל זקן גדול, שם כיפה מספר 15. כמו מחבת בשרי, אש, הוא בעורר. הוא בעורר. יושב בהרצאה, אתה יודע, שרשרת של חיים, פה צומח, בראש דומם, הוא אש! מוריי ורבותיי, הוא אומר, אני חייב להיות קדוש. אני חוזר בתשובה, איך אני אהיה קדוש? אמר, אני אסע לכותל. למה? שם בכותל, אחי, יש את השכינה. אני בא עם השכינה, נגיחות בכותל, אחי. נהיה קדוש. רבותיי, הוא הלך לכותל, הוא רוצה להיות קדוש. חוזר בתשובה. איך אני מתקן את כל מה שעשיתי בעבר? נכנס לכותל, רבותיי, נגיחות, טאק, טאק, נוגח, ריבונו של עולם, קדש אותי, טאק, תאר אותי, טאק, נוגח. הרגיש טוב. חזר הביתה ואמר, זו, אני כבר קדוש. בדרך מישהו עקף אותו בכביש. הוא בעבר היה חילוני. מישהו עוקף אותו בעבר, עוצרים ברמזור, עוברים לבגאז', מוציאים את הג'ק. זה הלכה למשה מסיני. רבותיי, אבל עכשיו הוא לא יכול, הוא כבר דתי. אז הוא רצה לקלל אותו, הוא בא לקלל אותו קללות. עם זכות אבות, דודו, בן דודו, שאירוע קרוב אליו. אבל הוא נזכר שהוא דתי, אז הוא קלל אותו קללות של דתיים. אין לך מחילה, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא, אני מקפיד עליך. פורץ גדר ישכן ונחש, בין נעבד המרדות רחוק מרשעים ישועה. יהי רצון שתשכח לסבור ספירת העומר, יהי רצון. שיצא לך בן שוטר בעזרת השם, קללות של דתיים. רבותיי, אם זה היה בתור חילוני, השם ישמור, אני פעם יצאתי מהכולל, שברו לנו בכולל, פרדס כץ הקודם שהייתי, לא היה מדרכה. אז הלכתי בכביש, אין מדרכה. פתאום אחד צפצף, טאה! התחיל לקלל אותי. איזה קללות. אמא שלי, ואם אמא שלי, ואם אמא, אמרתי לו שמע צדיק.
הגעת כבר לדור המבול. עלית לדור הפלגה, אני לא מכיר אותם, תקלל עד מחר, מה לי ולסמסון, מה לי ולה? אבותיי, משהו מביא לה לרעיון, משהו מגניב. הייתי בדור הזה בחוץ העיר. אני מסתובב לאוטו, ואני רואה זקן, בין איזה 80 ככה. אבותיי, איזה כללות, איזה פג'ורה. מעמדתי וצחקתי. מה אתה צוחק, יא מנוול? הוא אמר לי כל מיני מחמאות. אמרתי לו, אני צוחק. איך בן אדם בן 80? אתה שתי רגליים בקבר, רק האף שלך בחוץ. צדיק, תראה מה קורה איתך. תראה מה קורה. ותראה איך אתה מדבר. 80 שנה זה מה שלימדו אותך. הפחץ כלבי שאתם כותב, הרבה אנשים רוצים, הוא יהיה בן אדם, הוא יהיה גדול, הוא יהיה בן אדם. אומר, אדם בלי תורה נהיה גדול, נהיה יותר בהמה. ורואים את זה בחוש. אני הלכתי לדרוש באיזה עיר, לא משנה באיזה עיר, באור יהודה. זה לא לשון הרע, אתה לא מכיר את בית הכנסת. באתי לדרוש הבן בכלל ערבית. הגבאי קלט באמצע 18, שמישהו בטעות נגע בסידורים של סוכות. בטעות. התחיל לקלל אותו באמצע 18. מה אם הפסק? לא יודע, אולי זה עם ענייני, אולי המשמע כולנו, לא יודע. איזה כללות. בן אדם בן 90, בלי רגל, בלי יד. מקלל. אדם בלי תורה זה בהמה. אדם בלי תורה זה עיר פרא. זה בהמה. איך אומר פעם הרב הקדוש מנשרז? הוא ראה איזה בן אדם אחד שבהמה עושה וידוי. אמר לו, מה אתה דופק? מה אתה דופק? השומר של הגן חיות לא שם. אמר לו, איזה שומר, איזה גן חיות? הוא אומר לו, בן אדם זה גן חיות. האדם נולד, האדם נברא באיזה יום? ביום השישי, אחרי כל הבריאה. למה אומר הזוהר הקדוש? שכל הבריאה נמצאת בבן אדם. אריה, השועל, הכל, יש לנו הכל. אם יש מוסר ויראת שמיים, זה השומר של גן חיות. אם לא, בן אדם חיה, אמר הזוהר. אומר לו, מה אתה דופק? השומר ברח, צדיק. רבותיי, אותו אחד חזר הביתה, אומר, תשמע, הלכתי לכותל המערבי, ולא נהייתי קדוש. אם אני מקלל ככה, גם קללות של דתיים, כנראה שישר הלכתי לכותל, הייתי צריך לקחת לפני כן איזה עורך דין טוב. אתה לא יכול לבוא ישר לשכינה, אחי. לאן הוא הלך? לרשב"י. מה אומרת מסכת סוכה בדף מ"ה? אמר רב שמעון בר יוחאי, יכולני לפתור את כל העולם מן הדין. רב שמעון זה עורך דין הגדול. היה איזה אברך ספרדי פעם, הגיע לרב שמעון. התחיל להתפלל, רב שמעון, רב שמעון. אני חייב 500 דולר לשכירות. רב שמעון, אני חייב 500 דולר. לכן אמרתי אברך ספרדי. אברך אשכנזי שנולד, יש לו דירה למכירה, דירה להשכרה, דירה לכל המועד. רב שמעון, אני חייב 500 דולר. רב שמעון, אני חייב 500 דולר לשכירות. בא איזה חסיד אחד, אמר לו, בוא. בא איזה חסיד אחד, אמר לו, בוא לכאן, בוא. קימראי, בוא לכאן. קח 500 דולר, לך מכאן. אל תבוא לכאן יותר. אל תבוא יותר לרשב"י. אמר לו, למה? אומר, אנחנו כאן ברשב"י מתפעלים על דירות, על פרויקטים, על עסקים. אתה בא 500 דולר, אתה שובר את השוק הכי יקר, זה לא קרה. מה, אתה מבזבז את רב שמעון על 500 דולר? זה כמו לקנות מסטיק בצ'ק של מיליון. מה, אתה מבזבז את רב שמעון? אתה נורמלי אתה? רב שמעון בר יוחאי 500 דולר? הוא אמר, אני אלך לרב שמעון. קיצר רבי ישראל הגיע לרב שמעון, איזה אורות. חור ונתן אלוהי קיץ, לק מס. השתתח שם על הרבי אלעזר שם למטה, רבי אלעזר משמע, חנקת אותי עם הדורדורנט אחי, חנקת אותי אחי, שחרר, שחרר! רבותיי, הוא בטוח זו, אני קדוש. הוא חזר בארבע לפנות בוקר, ואז אשתו אמרה לו, למה אתה מאחר? תסתמי את הפה שלך, יא קליפה! ואז הוא אמר, אויש, אני צריך להיות קדוש, לא? כנראה לא טבלתי עדיין במקווה הארי, הלך לארי, וגם שם רב עם מישהו. כנראה לא טבלתי במעיין של הבעל שם טוב. הלך למעיין של הבעל שם טוב, טבל שם. וגם שם רבים הרוסים. כנראה שעדיין לא הייתי באומן, נסע לאומן. כנראה שעדיין לא הייתי אצל רבי יעקב בוחצירא, נסע. וכל זה טוב, רבותיי. כל מה שהזכרתי עכשיו זה מצוין. ואשרי מי שעושה את זה. אבל זה לא משנה את האדם. אומר רבי סימן הדבורנה, תפסיק ללכת. אל תקרא הליכות. שב תלמד הלכות. אלא הלכות. תפסיק ללכת. שהדעת תפסיק להסתובב בעולם. תתחיל לבוא לשיעורי תורה. תתחיל לאט לאט להקל ולקבל את הכוח של התורה. אני בן אדם. השם מובן יפה וטוב. מה זה אל תקרא הליכות? אלא הלכות. הבנו רבותיי? הבנו את המסר?
אני פשוט צריך באשקלון להיות ב-12:30, אני אגיע, נכון? כמו בגלל אשקלון. איזה בטוח. מורה גבל עבודה, עוד מילה. עוד מילה, יש לנו זמן, ברוך השם. עוד מילה. אם אדם יודע ולוקח את המסר שלמדנו עכשיו, והמסר הגדול פשוט מאוד, כל מה שעליי לעשות, אני שבאים אל האנשים, הרב, עשיתי הרבה הרבה עבירות, מה התשובה שלי? מה אני אעשה? תקבל על עצמך להגיע לשיעורי תורה, זהו. הוא יבוא לשיעורי תורה, רבותיי, תראו את הבעלי תשובה. תראו אותו בהתחלה, השם ישמור ויציל, רבותיי. משטרות לא יכלו עליו. משטרות לא יכלו עליו, רבותיי. כשאני למדתי בישיבה בחולון, היה לנו אחד, רבותיי, שבעבר, אני ראיתי אותו בתור ילד מפרק שתי שוטרים מכות. מפרק את השוטרים, מכות. והוא אומר לשוטרים אחרי זה, כמה אתם מרוויחים בחודש? 4,000, 5,000 זה היה? כדאי לכם להסתבך להלשין עליי? ואז לא אישה, לא ילדים, אתם יודעים שגם מהכלא אני מוחק אתכם. איזה אומץ. פירק שתי שוטרים. הוא אומר, אני בתור ילד. טוב שהוא לא ראה אותי, לפעמים בדרך כלל רואים ומורידים גם מי שרואה, כן, תראים את זה. היה את אחד, שעדת בנק. הוא אמר לי אחד, אתה ראית אותי? אמר לו, כן, בום, מוריד אותו. אתה ראית אותי? כן, הוריד אותו. אמר לו, אתה ראית אותי? אמר, אני לא, אשתי ראתה אותך. כן, הוא אמר, אתה אמרת אמת. רבותיי, מי עשה חזר בתשובה? חזר בתשובה? פתאום אתה רואה אותו משקפיים של הרב כדורי, פיג'מה של הבן איש חי, כפכפים של הרב צדקה חוצן, ברמודה של הרב כלפון הכהן. האדם נהיה תודה. איך זה, ריבונו של עולם? תראי, גם הפנים שלהם משתנות. אתה לא מזהה? מה קרה? זה הכוח של התורה. אדם לומד תורה, התורה מפרק את הכל. כמה פעם הרב שח, לגויים יש בומבות. לנו גם יש בומבות. במבה כמה? בומבה מציע ובומבה בתרה. אתה לומד את זה, חביבי, אתה נהיה בומבה. יהודי פעם הגיע לחזוני, שאמר לו כבוד הרב, אני רוצה להצטרף לארגון או האצ"ל או ההגנה. מה הרב אומר? להצטרף לארגון האצ"ל או להגנה. אמר לחזוני, שתיכנס גם לאצ"ל וגם להגנה. אמר לו כבוד הרב, אי אפשר, זהו ארגון האצ"ל או ארגון ההגנה. אמר לו, תיכנס גם לאצ"ל וגם להגנה. אמר לו כבוד הרב, אי אפשר. אמר לו, אפשר, כנס לישיבה ותלמד תורה, והתורה מגנה או מסלה, זה גם האצ"ל וגם ההגנה. מגינה מהייסורים, מצילה מהיצר הרע. רבותיי, האנשים הכי שמחים בעולם זה אנשים שקשורים לתורה. זה האנשים הכי שמחים בעולם. הכי מאושרים. תראה את מרן הרב עובדיה בתמונות. כל היום חייך, חייך. דופק לאנשים כפרות, סתירות מבסוט מהחיים. הייתם בכנס של דירשו? לפני כמה שנים הרב עובדיה הגיע, ישב שם, ואז הגיעו כל מיני אדמו"רים. כל אדמו"ר שמגיע, פלאק, הרב מוריד לו איזה אחד. הגיע אדמור מצלנת, הרב מאוד אוהב אותו, פלאק, פלאק. אמר לי מישהו בקהל, נראה אם יש לו אומץ לעשות ככה לאדמור מגור, אתה יודע, הוא גדול. כמה מבסוט, שמח, מחייך. מי שטבול בתורה, כמה שאתה יותר קשור לתורה, אתה יותר קשור לשמחה. כשאתה נמצא בתוך התורה, אתה טובל, טובל במעיין החוכמה. ולכן אומר הרמב״ם, אם אתה רוצה לשגע אברך, תגנוב לו את הספרים. אומר הרמב״ם, חסרון החוכמה לחכמים כמיטה תחשב להם. כשאדם רגיל ללמוד ולא לומד כמו מוות, הוא מרגיש וואו, וואו, כמו מוות. ואשרי האדם ששומע מה שאמרתי היום, מוריי ורבותיי, וקבלו על עצמכם בסייעתא דשמיא להפוך כאן את המושב הזה לישיבות אחרי צהריים, מה יש? שיעורים בהלכה, שיעורים בגמרא, תפסו את האברכים, חבר'ה, של מה אתם אברכים? עושים שיעורי תורה, סדרו לנו את היום. לא רק בכל דבר שיש כאן בכל המועד באים ככה, זה יפה, נפלא, יפה. לא ניתנו שבתות וניתנו לישראל אנשים שעסקו בהם בתורה, וכמו שאומר רבי יוחנן בן זכאי בשם ירושלמי, אמר רבי אבא בר ממל, אלמלא היה מי שנמנע ידי הייתי מבטל את כל המועד, שאוכלים ושותים וצוחקים ומבלים ומטיילים. לא עוסקים בתורה, ואשריכם אתם באתם כאן עם הרבנים והמארגנים ללמוד, רבותיי. אבל אמרנו היום בתפילת מוסף, ועשיינו אדוני אלוהינו את ברכת מועדיך. מה זה ועשיינו? קח את החג איתנו ביחד. ועשיינו, קח את איתנו ביחד. לחיים ושמחה ושלום, נזכה להתקדש ולהתאר, לאמרות בתורה באהבה וכן נרצה ולומר אמן.